לא. היום התותים, כמובן, תראו עם הטפיוקה, איזה מדהים. ועם הקינוע, ועם הסלט טרף. זהו, זה משתלב גם במאכלים מלוכים. גם מתוקים, גם קינוחים, גם במנות עיקריות, גם בהכל. נכון, ומרקחות ושקים. אין שק כאילו בלי תות. אין כזה דבר. אני עושה המון המון עוגות של תותים בעונה, כי הוא גם אמרתי הוא יפה, הוא גם נותן חשק, הוא משמח, כמו שאמרתי, הוא טעים, הוא חמצמץ, מתקתק, הוא מתחבר כמעט לכל סוג של גבינה. אתם יודעים, אני, מיקי שמו, גם עשה איתנו דברים של עוגות מדהימות, יש לו קולקציה של קולי, של עוגות קולי, אבל התותים, אין משמח יותר מלפתוח מקרר ולראות תותים, גם הם מעט קלוריות יחסית, וגם לא כבד, אתה אוכל תות, אתה יכול לאכול עוד אחד, בהנאה של ביס. העמדה שלי אוכלת תותים בערך, זה כל מי שאוכל תותים. תודה רבה, תודה שפעת. תודה רבה. איזה קיולי, תודה רבה. שבת שלום. תודה. הלו! גל ונועם! הלו!